סתם פקיד זוטר זה שסופר את הכסף. חלק לק טיפוס שלילי. ובכל זאת איך זה קורה ש... זה שקובע את עתידי. שנים רבות כך סתם חלקתי בלי להפריע לאיש. אבל היום, היום, היום זה פשוט כבר נמאס לי. לא יכול להיות יותר אדיש. הייתי יכול להיות דוקטור לפיזיקה גרעינית. הייתי יכול ללמוד פילוסופיה שנה חמישית. הציעו לי לפתוח מסעדה גדולה עם שיש. הציעו לי לנהל סניף של בנק מקומי מיליון דולר ועוד מיליון ועוד עוד. אני אוהב ביטחון ושקט ונוח לי איתך. אי ודאות ומתח עושים לי טוב כל כך. הייתי יכול להיות דוקטור לפיזיקה גרעיני. הייתי יכול ללמוד פילוסופיה שנה חמישית. הציעו לי לפתוח מסעדה גדולה עם שיש. הציעו לי לנהל סניף של בנק מקומי מיליון דולר ועוד מיליון ועוד עוד עוד. אבל אני בן אדם אחר. אני לא טיפוס חומרני. אני אוהב לשמח לבבות של אנשים, של הבריות. רבותיי ורבותיי, קבלו את החתן והכלה במחיאות כפיים סוערות. הייתי יכול להיות דוקטור לפיזיקה גרעיני. הייתי יכול ללמוד פילוסופיה שנה חמישית. הציעו לי לפתוח מסעדה גדולה עם שיש. הציעו לי לנהל סניף של בנק מקומי מיליון דולר.